דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית, שלום לך. שלום. ספר על החיבור המיוחד שלך עם שר הבריאות, עם מר ליצמן. הגיע לנו איזה מטופל שאחרי כמה אשפוזים עם בעיות נשימה, שלא עלו על המקור שלהם, לא הצליחו לפתור אותם. הגיע אליי, אחרי שהבת שלו המליצה, נואש. וחיפשנו מה הבעיה שלו. הבנו מה הבעיה, נתנו לו טיפול בהתאם, ומצבו הנשימתי הלך והשתפר בצורה משמעותית מהר מאוד. ויום אחד הוא מפתיע אותי ואומר לי שהוא שלח מכתב למר ליצמן, לשר ליצמן. לפני כשנה. לפני כשנה הוא שלח מכתב. שאלתי לו באיזה נושא, יש כאן איזה בעיה? הוא אומר, לא. אתה לא יודע את הסיפור שלי, אבל אני התאשפזתי לפני כן, לא הצליחו לפתור לי את הבעיה. אחרי שהחלמתי, שלחתי לו מכתב להודות לו על הרופאים הטובים שיש לו, וסיפרתי לו עליך. זמן קצר אחרי זה אני מקבל מכתב מהשר ליצמן, שהוא מודה לי על זה שאני בתוך המערכת שלהם, ועל הטיפול הנאות במטופל שלנו. רגע אחד של חסד ושל ברכה ושל חיבור ושל אמון. עם שר הבריאות דאז, השר ליצמן. רפואה אולטימטיבית, דוקטור יצחק דרימר, תודה רבה לך. תודה. אנשים שרואים ושומעים וגם רוצים להיות חלק מתוך החוויה, פשוט להקליק, להרים טלפון, להתקשר, לחפש את מרכז הרפואה אולטימטיבית, דוקטור יצחק דרימר, ברשתות החברתיות, ולבוא פיזית, תל אביב וירושלים. אשמח לעזור להם. תודה לך.